עמודי, אם לא תוכל לבוא שוטר. קדימה, קדימה, תוכל. אבא, אם לא תמחזר יבוא שוטר. אני לא זרקתי לפח. אני רציתי לזרוק למחזורית, פשוט לא מצאתי. אני נשבע לך. יש כל כך הרבה מחזוריות מסביב, אז התירוצים לפח. הבקבוקים למחזורית. רגע, אתה לא זגורי? אנחנו גורי. זגורי זה קומה שבע.